אני מתכבדת לפתוח את טקס חלוקת התעודות לסטודנטים המצטיינים בפקולטות למשפטים, מנהל עסקים ולמקצועות הבריאות בקריה האקדמית אונו לשנת הלימודים תשע"ג. מכבדים אותנו הערב בנוכחותם דיקני הפקולטות, ראשי תוכניות, סגל אקדמי ואתם הסטודנטים המצטיינים ובני משפחותיכם. מגיע, מגיע. אנחנו שמחים בנוכחותו של אורח הכבוד, פרופסור זאב רוטשטיין, מנהל המרכז הרפואי המשולב על שם חיים שיבא בתל השומר, לשאת דברים. בבקשה, פרופסור רוטשטיין. חושבתני שהסיבה לכך שאני נמצא איתכם הערב היא כתובה ישר בשתי הלוחות משני הצדדים שאנחנו מדברים על לשנות את פני החברה בישראל, וכוונה כמובן לשנות לחיוב את פני החברה בישראל. אני שכן מהמרכז הרפואי שיבא, ממש לידכם, ומנהל את בית החולים כבר למעלה מעשור שנים. ובבית החולים שלנו בשיבא, שהוא בעצם בית חולים שלנו, של כל המדינה, אנחנו באמת מנסים לשנות את פני החברה. מנסים לשנות את פני החברה ולעצב בניית ערך למדינת ישראל. ואנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה בכלל מבחינת החברה בישראל. אנחנו נקראים במצב המדיני-פוליטי שלנו עם שכנינו ובין העמים. אנחנו חווים חוויה של קיטון בגידול, בהכנסות של המדינה או בצמיחת התל"ג, מה שאנחנו קוראים התוצר במדינת ישראל, מה שמשליך השלכה מאוד מאוד רצינית גם על החברה בישראל. אנחנו נמצאים בכיתוב חברתי בתוך עמנו אנו, ובקיצור הייתי סוקר את המדינות שאנחנו מכירים והייתי ממצב את מדינת ישראל היום כאחד האזורים הלא שקטים מכלל הכיוונים שמאפיינים מדינה. פוליטי, מדיני, כלכלי וחברתי. ובכל אופן, באתי קודם כל לברך את המצטיינים, כי אני מאמין, ואני חושב שרובנו מאמינים, שבלי הצטיינות למדינה הזאת יש עתיד פחות טוב. אם מצטיינים בתוכנו, ואנשים שיודעים לחשוב, יודעים לבצע, יודעים לעשות בהצטיינות, העתיד של המדינה כולה יהיה טוב יותר. ובכל אופן, בואו נסה לסרוק לפחות אזור אחד שהוא בטוח משותף לכולנו, ונסה לראות מה התמורות שקורות או מתרחשות בו לאחרונה, ומעניינות אותנו באספקטים השונים, אם זה בדאגה להורינו, או בדאגה לעצמנו, או דאגה לילדינו, וזה בעצם סביבת הבריאות הציבורית, שלאחר נושא של הביטחון, לאחר נושא של החינוך, ואני מדגיש את הנקודה הזאת, כי בסדר היום הלאומי שלנו, הביטחון בא קודם, לאחר מכן בא החינוך, ורק לאחר מכן באים הצמד של רפואה ורווחה אלינו, כנושאים שמעניינים את המדינה ונמצאים על סדר היום הציבורי. אז זה נכון, כאיש שעוסק בבריאות כל חיי, שאני קצת נעלב מכך שסדר היום הלאומי לא מיקם את הנושא של הבריאות בטופ. אבל אני מכיר בכך שיש לנו בעיות לא פשוטות בתור מדינה צעירה, עדיין אחרי 65 שנה אפשר להגיד שהמדינה צעירה. ואנחנו חייבים לפתור אותם גם כן, ולבעיות, מה שנקרא, עתירות משאבים. ולמדינה צעירה שנאבקת על איך לעשות יותר, המשאבים האלה תופסים חלק גדול מסדר היום הציבורי. ואני גם מוכן להודות בחדר סגור מבלי שאני אצוטט, שלמערכת החינוך יש השפעה גדולה מאוד על עתיד המדינה. וזה ברור לחלוטין שבלי חינוך על, בלי חינוך אוניברסיטאי, מכללתי או חינוך אקדמי, אנחנו נפגר אחרי כולם ויצא שכרנו בהפסדנו. ולכן על מנת לבצר את המדינה שלנו לעתיד חייבת להיות השקעה
לא מבוטלת בנושא של תחום החינוך. אז מה עושים שאנחנו נדחקים למקום שלישי רביעי בסדר העדיפות הלאומי, ואיך בכל אופן אנחנו מבטיחים שבתור מדינה, ואני אגיד פה את המילה הנכונה, בתור מדינה יהודית, כי זה מאוד חשוב גם בנושא התרבות והרקע שלנו, הדאגה לזולת ולבריאות הזולת היא חלק מהמצוות בהם אנחנו מחויבים אפילו כיהודים. איך אנחנו דואגים שהמצווה הזאת באמת תקיף את כולם, תיתן לכולם, ותיתן בצורה כזאת שאכן נוכל לתת שירותים רפואיים ברמה גבוהה לכלל המדינה. ואם אתם עוקבים אחרי העיתונות, ולדעתי למרות סדר העדיפות היורד שבו נמצאת מערכת הבריאות, בסדר העדיפות של המדיה אנחנו די חוגגים בצמרת, שלמעשה את העיתונים ואת האינטרנט ואת הטלוויזיה מוכרים רבות בעזרת סוגיות מעולם הבריאות שלנו, ואנחנו ממלאים היטב את עמודי המדיה בשנים האחרונות, והתפתחה או התפתח יותר נכון המקצוע של עיתונאי מעולם הבריאות, ולאחרונה בשנתיים שלוש האחרונות מי שעקב היטב אחרי המדיה התפתח גם העיתונאי הכלכלי רפואי, אותו אחד שלוקח את האג'נדה האישית שלו, הוא מערב אותה, אוקיי, בהשפעה על מקבלי החלטות במדינת ישראל. וראה זה פלא, מקבלי החלטות במדינת ישראל, תסכימו או לא תסכימו, אבל זאת עובדה, רגישים מאוד לכותרות. הייתי אומר שהאג'נדה של חמישה כתבי בריאות במדינת ישראל גורמת לשינוי החלטות ברמת ממשלה. לא הרבה, שימו לב, זה רק חמישה קולות, חמישה אנשים מתוך כ-8 מיליון איש שיש לנו במדינה, אבל השפעתם מאוד מרובה. מדוע? כי חלק מאיתנו שעוסק במדע הפוליטיקה יוכל להסביר כיצד כותרות משפיעות על מי שקורא אותם ומי שמעורב בהם אישית. גם אני, עבדכם הנאמן, לא מה שנקרא יכול לברוח ולהגיד לא אכפת לי. גם אני, רבותיי, שמכיר היטב את נושא המדיה ואיך המדיה נוצרת, וכמה בעצם היא חסרת חשיבות לאלה שהיא אינם מקבלי החלטות. אם אני אשאל אתכם מה פורסם היום בבוקר לגבי מערכת הבריאות, אני כמעט משוכנע שבסביבות 90% מכם בכלל לא יודעים שהיה כזה פרסום. אבל היום עסקנו בכבדות בנושא העיתונות הכלכלית רפואית, ברפורמה בביטוחי הבריאות שמציע פריזן, לעייפה, עם תיאוריות מפה הודעה חדשה. והניתוח לא כלל רק הסקירה החדשותית בנושא הביטוח, אלא מי שהעמיק וקרא גם את האותיות הקטנות, ופה כבר אני כולל יותר מ-90% שלא קראו, גם מתוך מה שנקרא אלה שקראו, הייתי אומר, לפחות רבע לא קראו גם את השורות הקטנות, הייתה פה אג'נדה מאוד מסודרת ומאוד מאורגנת של מי שכתב את אותו מאמר התייחסות, שהיה בנוי על הדלפות מתוך ההצגה של תת הוועדה של פריזנט לוועדת גרמן, שבה עסקינן בשנה האחרונה. שימו לב, מאז הבחירות לממשלה ולכנסת החדשה עברה שנה פחות או יותר פלוס מינוס. בתוך מערכת הבריאות השנה הזאת הצטיינה בחוסר החלטות. חוסר החלטות שנבעו מאחד, משרה חדשה שנכנסה לתפקיד ללא כל רקע קודם ובלי הכנה, ושניים, מהחלטה אסטרטגית שלה ללמוד את המטריה, אבל גם להקים ועדה רב תחומית שתדון בנושא חיזוק הרפואה הציבורית במדינת ישראל. ומאז, הוועדה הזאת בצורה לחלוטין דמוקרטית ישבה ופגשה מאות בעלי דעה מתחום הרפואה, מתחום החברתי, גם מתחום המדיה, מכל התחומים האפשריים, כולל בתחום הפוליטי. והוועדה
שמה לב שיש לה הרבה יותר מדי חומר שממנו היא תוכל ליצור המלצה מרכזית אחד, ולכן היא פילגה את עצמה למספר תתי ועדות שכל אחד לקח לו פינה. תת ועדה שדנה בנושא תיירות מרפא, תת ועדה שדנה בנושאי ביטוח, תת ועדה שדנה במבנה מוצע למשרד הבריאות, ועוד כמה תתי ועדה. ועכשיו, אחרי שנה, אנחנו יושבים ומתחילים לשמוע כציבור על המלצות והדלפות מהמלצות, כי ההחלטות עדיין אין, של כל מיני רעיונות, והייתי קורא לזה, אנחנו קצת שפני ניסיונות, מזינים אותנו בקצת אינפורמציה ורוצים לראות איך אנחנו מגיבים. אבל באופן מאוד ענייני, הציבור במדינת ישראל איננו מגיב. זה לא אולי שלא אכפת לו, אני משוכנע שיש פה אנשים שמאוד אכפת להם מה יהיה. מה יהיה עם השנים שהם שילמו בביטוח בריאות מסחרי, האם הוא יישאר או לא יישאר? האם יפגעו בזכויותיהם? מה יקרה עם הביטוחים המוספים, הנוספים, השבנים, האלה ששילמנו שנים לקופות חולים, עוד לא הפקנו מהם את התועלת, האם נצליח להפיק את התועלת מהם בעתיד? מה יהיה שחס וחלילה נצטרך משהו רפואי? האם נקבל מימון? האם נקבל גישה למערכת רפואית? אולי לאותה מערכת שאנחנו רוצים, או לאותם רופאים אולי שהיינו רוצים לבחור? יש לנו הרבה סימני שאלה. והמערכת הזאת איננה מספקת תשובות, ובוודאי לא תשובות ברורות. והרי אנחנו במדינת ישראל, אם נזכור היסטורית את מערכת הבריאות שלנו, שאנחנו גאים מאוד ברמת הרפואה פה במדינת ישראל. אנחנו לא רק גאים, היא נחשבת, כן, כרמה גבוהה כל כך, שרבים מן העולם באים ללמוד ולראות וללמוד מאיתנו ולהתנסות איתנו ולעבוד איתנו בצורה משותפת. אז אם כל כך טוב, מה בעצם כל כך רע? למה הדברים לא כל כך ברורים? למה בניגוד למדינות אחרות אנחנו כציבור לא יודעים אפילו מה זכויותינו הבסיסיות? לא יודעים אם ביום צרה אנחנו נקבל את מה שאנחנו רוצים לקבל או לא. ולמה אני אומר את זה בכזאת פסקנות? איך אני יכול להופיע לפני קבוצה כל כך מכובדת ולהגיד לכם שאתם לא יודעים מה יהיה איתכם? ממה אני לומד את זה? מאיך אני למד את זה? רבותיי, אני למד את זה מהעובדה ש80% מכם, אולי אפילו יותר, בחרתם להצטייד בתוכניות ביטוח מעבר לסל הממלכתי. ובוודאי לא עשיתם את הוויתור הזה על הכסף הפנוי שלכם מתוך צדקה. אתם עשיתם את זה כי רציתם להבטיח לעצמכם שמה שלא יהיה, יהיה לכם איזה כיסוי ביטוחי לעת צרה. אבל הצרה הזאת שלקחתם לעצמכם לשלם ביטוחים נוספים, מתברר שהיא לא נותנת את הדבר שעליו אתם בעצם שילמתם. ואם תצטרכו חס וחלילה טיפול רפואי, לא בטוח שזה יעמוד בכלל לזכותכם השנים הארוכות ששילמתם. אני הרבה פעמים אני שומע תלונות שחולים בתוך המסדרון, אומרים, אנחנו כבר משלמים לקופת חולים 30 שנה, סוף סוף, פעם אחת אנחנו צריכים משהו, ושולחים אותנו סביב. או גם בנושא של המושלמים והמשלימים וכל הדברים הללו, פתאום מצאו איזה סעיף קטן כזה או אחר שמחריג אותם ולא בטוח שדווקא בצרה שאליה הם התכוונו שהם שילמו את הפרמיות כל השנים. ורבותיי, זה הרבה כסף במונחים אירופאים וגם במונחים אמריקאים. תעשו חשבון כמה שני בני זוג עובדים משלמים היום מס בריאות. תעשו חשבון כמה מעבר לזה הם משלמים עבור הביטוח המשפחתי במסגרת קופת החולים. ואני אגלה לכם עוד סוד גלוי. ש40% מהציבור לא הסתפקו רק בשתי השכבות הללו, אלא גם קנו את האקסטרות, הפלטינום, הזהב, הפלטינה הזאת והאחרת של קופת חולים, ועוד רצו לעולם הביטוחים החיצוני הפרטי, ועל כל צרה גם קנו את הביטוח הפרטי. אתנו לגלות לכם משהו, שהעובדה שאתם חשתם באי ביטחון, והלכתם לרכוש את הפוליסות הללו ואת הכיסויים הכפולים והמשולשים, מזכיר לי קצת את הטוטו, יש כמה משולשים ומרובעים
וכאלה דברים שלא עוזרים לכם בחיים, זה כן עזר לקבוצה אחת מהציבור הישראלי, וזה לרופאים. אתם יודעים מה אנחנו יצרנו? אנחנו במדינת ישראל יצרנו הר של זהב. היום הוא מוערך ב-7 מיליארד ש"ח, שנמצא מחוץ למערכת הציבורית, בכספים שלכם, שלכאורה אתם הבטחתם לכם בתשלום הכסף הזה לקבלת שירות כזה או אחר, אם תצטרכו בעתיד. ההר של זהב, רבותיי, הגיע לידיעת הרופאים שהם לא סתומים, אנשים רציניים, גם למדו, חלקם אפילו היו מצטיינים, יצאו לעולם, יש להם אף רגיש, והם הבינו ששם בחוץ, מחוץ למערכת הציבורית, נמצא הרבה כסף, הם יכולים לדרוש אותו. והתאבון שלהם לא קטן במהלך השנים, שהם הרגישו רמוסים בתוך המערכת הציבורית, שגם לא שילמה להם, גם לא כיבדה אותם, גם מלצה אותם לצאת בשביתות כאלה ואחרות. ועכשיו, רבותיי, יש להם הזדמנות נהדרת להתפרנס כמו שצריך, כמו שזה נעשה בעולם המערבי. בערך חיקוי והתבוללות לארצות הברית, שהמודל הרפואי שם הוא לא מהמוצלחים ביותר בעולם. במיוחד, לא לאותם 50 מיליון תושבי ארצות הברית שאינם מבוטחים, או מבוטחים רק בחלקם. זה לא מערכת שהיינו רוצים אותה במדינת ישראל. והפרדוקס הזה, שבצד אחד יש כסף גדול, הר של זהב קראתי לזה, שקורא לרופאים לצאת מהמערכות הציבוריות וליהנות מהכסף בחוץ, שמתגמד מול הצרכים של המערכת הציבורית, שלה אין את התקציבים הללו, אין את האפשרויות הללו, הופך לדאבוני את המערכת הציבורית שלנו למערכת ציבורית לעניים בלבד. אי השוויון הזה בחברה גורם לכיתוב מאוד גדול, והוא לדאבוני הרב הרגש שסופו להתפרץ באחד הימים. אם אנחנו רוצים לשנות את פני החברה בישראל, אנחנו כציבור לא יכולים להיות אדישים למערכת שברגע מסוים הופכת להיות כל כך קריטית לחיים שלנו ושקרובינו. וזה לא הרגע שבו נוכל לפתוח את הפה ולהתבטא. את הביטויים שלנו ואת הרצונות שלנו אנחנו צריכים לייצב הרבה לפני שמאורע כזה קורה. אני תקווה שמכנס מסוג זה ואוזניים קשובות לכמה מילים, וזה לא הרבה, כי באמת לא גררתי אתכם למחוזות מאוד רחוקים, הצלחתי טיפה להאיר נקודות בתוך המערכת שאולי לא היו בהירות ונהירות לכולם. אני, כלוחם אמיתי למען מערכת בריאות ציבורית במשך כל חיי, מתחייב לפניכם שלפחות בתקופת הקריירה שלי אמשיך להילחם כדי שכולכם תצליחו לקבל בעת הצורך טיפול רפואי, איכותי ומסור, ונמשיך לעשות את הכל שהוא יהיה באמת כוללני ולכולם. והרבה תודה. תודה פרופסור רוטשטיין. אני מתכבדת להזמין את פרופסור שלמה נוי, דיקן הפקולטה למקצועות הבריאות, לברך. פרופסור נוי, בבקשה. שלום לכולם, אחר הצהריים טובים. קודם כל למצטיינים, למשפחות ולכל אלה שגאווה ונחת על הקרובים איתם פה. אז אחרי מה שפרופסור רוטשטיין אמר, יש בזה חדשות טובות לפחות לאלה שלומדים בפקולטה למקצועות הבריאות. יש בזה גם חדשות טובות, אבל כמו תמיד גם חדשות רעות. התקווה שלנו, כמו שזאב אמר, היא שהחדשות הטובות יגברו על הרעות. אז החדשות הרעות הוא באמת שהמערכת הציבורית נחלשת. וזה באמת חדשות רעות לכולנו. גם למטפלים, שזה מה שהמצטיינים מתוככם בפקולטה למקצועות הבריאות ישנם, וגם למטופלים.
זה חדשות רעות בהחלט, זה חדשות רעות ברמה של חברה, ברמה של סולידריות חברתית. אם מישהו מסתכל על כל העבודות של סוציולוגים, למשל בארצות הברית, שמסבירות למה יש הרבה יותר אלימות בארצות הברית, ההסבר מספר אחד לאלימות של החברה, ואני מקווה שזה לא הסימפטום שלנו כעת עם כל מה שקורה אצלנו בערבי יום שישי במיוחד, הבעיה המרכזית שמובילה לאלימות היא היעדר סולידריות חברתית. זה הסיבה מספר אחד לאלימות בחברה. אז זה חדשות רעות. החדשות הטובות, ואני אומר את זה בחצי חיוך כמובן, זה שמי שמכם יסיים את החוג לריבוי בעיסוק או לקלינאות תקשורת, יש לו כאן מסלולים חדשים שלא היו קודם, וזה מסלולים פרטיים. זאת אומרת, ברמה של החברה, בעיה. ברמה של הפרט שמסיים את הפקולטה, יש אופק פרטי של רפואה פרטית שמרוויחים הרבה יותר. זה אותו הר שפרופסור רוטשטיין תיאר. אז ההר הזה יבוא גם אל, אמנם לא באותה מידות, אבל יבוא גם חלק מההר הזה אל המסיימים בריפוי בעיסוק וקלינאות תקשורת, ובעתיד גם בפיזיותרפיה. בסך הכל אנחנו מקווים שהשיקול החברתי של כלל החברה יגבר על השיקול הפרטני של כל אחד ואחד מהמצטיינים והמסיימים. אבל באמת, אני חושב שצריך לראות את זה בפרופורציות. אנחנו עושים משהו טוב לטובת החברה. אנחנו מכשירים אנשים להיות מטפלים במקומות שעד היום לא היה נגישות לאנשים להגיע אליהם. לשירותים של רפואה, לשירותים של ריפוי בעיסוק וקלינאות תקשורת, יש בערך 2 מיליון איש מתוך 8 מיליון אזרחי ישראל שאין להם נגישות. עכשיו זה קריטי. ילד בן 3 שסובל מבעיה התפתחותית ולא מגיע אל מטפל, זה לכל חייו. הוא יישאר מאחור. הוא לא יגיע בגיל 6 לבית ספר הנכון, כי הוא לא טופל בגיל 3, כי לא הייתה נגישות אל המערכת. ובעצם החברה תצטרך לסחוב אותו במרכאות על גבה, באמצעות תשלומים כאלה או אחרים, עד לשארית חייו. זה חבל, זה השקעה לא נבונה. המטרה שלנו היא, וזה הצערנו מההתחלה, לעשות כאן פקולטה שתהיה יותר נגישה לחלקים בחברה שאין לה היום את הנגישות. לקהילה, ובאמת למגזרים בפריפריה שאין להם נגישות. אני מקווה שבזה אנחנו עומדים. אתם המצטיינים, אתם חוד החנית שלנו, אתם אלה שצריכים להוביל את השאר לכיוונים של שינוי החברה בישראל, לא רק בלימודים האקדמיים שלכם, אלא גם בשינוי החברתי. אז בשנית, נחת גדולה להורים ולמשפחות, גם לכם, ושתמשיכו להצטיין. תודה רבה פרופסור נוי. אני מתכבדת להזמין את פרופסור עמיחי כהן, דיקן הפקולטה למשפטים, לברך. פרופסור כהן, בבקשה. מה הצטיינות? הצטיינות היא מצד אחד ציונים גבוהים, הבנה בכיתה, השתתפות, השקעה, כל אלו הנלווים אליהם. הצטיינות היא תוצאה של עבודה קשה לאורך תקופה ארוכה הנושאת פירות. באמת הצטיינות היא תוצאה של עבודה שלכם, המצטיינים, מיטב תלמידינו, הסיירת של הקריה האקדמית. צריך לזכור שהגעתם לכאן לא רק בזכות עצמכם. הגעתם לכאן בזכות הורים, בני ובנות זוג, ילדים, אשר לאורך תקופת הלימודים תומכים ונושאים בעול המשימות האחרות. אני חושב שצריך להודות קודם כל בשם כל המצטיינים לבני המשפחות שתמכו ועזרו ותומכים ועוזרים. במשנה במסכת אבות פרק ב' נאמר על רבן יוחנן בן זכאי. אמר להם לתלמידיו בבית המדרש, צור הוא, איזו היא דרך ישרה שידבק בה האדם.
וענו לו תלמידיו תשובות שונות. רבי אליעזר אמר, עין טובה, שלא יקנה האדם בחברו. רבי יהושע אומר, חבר טוב. רבי יוסי אומר, שכן טוב. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד. רבי אלעזר אומר, לב טוב. אמר להם רבן שמעון, רבן יוחנן בן זכאי לתלמידיו, רואה אני את דברי רבי אלעזר, זה שאמר לב טוב מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. שלושת החכמים הראשונים אמרו תכונות שעוסקות בתקשורת אנושית. עין טובה, חבר טוב, שכן טוב, לא לקנא, לצבור חברים, להסתמך על חברים, על שותפים לדרך, זוהי אכן דרך אחת להצטיינות. רבי שמעון אמר הרואה את הנולד. זוהי הדרך השכלית, להתבונן, לחשוב, לחשב, זוהי הדרך להצטיינות. רבי אלעזר בן ערך אמר לב טוב. לב טוב מקבל את הכל. חשובה גם הדרך השכלית וגם הדרך החברתית, המוסרית, האנושית. בקריה האקדמית אונו אנו סבורים שהדרך הנכונה, גם מבחינה מוסרית וגם לתועלת האדם עצמו, היא כי לא יתרום רק לעצמו, אלא גם משתתף בקידומה של החברה שסביבו, הקרובה אליו והכללית במדינת ישראל. גם במהלך הלימודים כעת, כאשר אתם משקיעים ומצטיינים, אך בעיקר אנו מקווים שתיקחו איתכם את הדברים האלה כאשר תצאו מלימודיכם בקריאה האקדמית אל העולם. אתם המצטיינים, אני מברך אתכם, אבל אני גם מבקש, מפציר, תובע מכם, כי את ההצטיינות הזאת תיקחו עמכם אל מקום בו תוכלו להסתכל לאחור ולומר, לא איבדתי את הדרך, לא איבדתי את המחויבות החברתית, לא איבדתי את השכל, אבל גם לא איבדתי את החברים, לא איבדתי את המשפחה, לא איבדתי את המוסר. שיהיה לכם רק טוב, בהצלחה לכולם. אני מתכבדת להזמין את דוקטור בועז שליט, ראש תוכנית ה-BA לברך. דוקטור שליט, בבקשה. ערב טוב לכולם. אני רוצה לקחת פסקה מהדברים החכמים שאמר עמיחי ולדבר על אלה שעליית המצטיינים. באקדמיה הסרגל שלנו להצטיינות הוא מאוד פשוט. זה ציונים. אני אגב מודה שזה סרגל חסר. לא הכל תמון בציונים, אבל הקריטריון הוא מאוד ברור. אבל לדעתי ולטעמי אי אפשר להצטיין לבד, בטח לא בלימודי מנהל עסקים. לפני שבוע סיימתי לקרוא ספר מאוד מעניין, אבל לפני שאני אספר לכם על הספר אני רוצה רגע לעשות איזה בדיקה, מי זה המצטיינים פה? תרימו רגע את היד. כן, הם בערך חצי מהאנשים שנמצאים פה, יש עוד הרבה שלא הרימו את היד ואני מניח שהם קשורים למצטיינים, ואני רוצה דווקא לדבר עליהם. השם ג'ון הנט מוכר לכם? מישהו מכיר את השם הזה? שמעתם את השם הזה פעם? מישהו שמע פעם את השם ג'ון הנט? את השם הילרי שמעתם? הילרי שמעתם? יש גם הילרי קלינטון. אבל יש שני שמות מאוד מפורסמים, אחד זה הילרי והשני זה טנזינג. אלה שני אנשים שב-1953 היו הראשונים שטיפסו על פסגת האברסט. אבל יש עוד שם שמעט מאוד אנשים מכירים אותו, קוראים לו ג'ון הנט. ולפני שבוע סיימתי לקרוא ספר מאוד מעניין שנקרא אברסט, שמספר את סיפור הטיפוס הזה. אני מהקריאה בספר למדתי כמה דברים שלא ידעתי, כי זה תחום שאני די מתעניין בו. הספר הזה עוסק בנחישות, במנהיגות ובצוות. אני למשל לא ידעתי שכדי ששני אנשים יצליחו לטפס על פסגת האברסט היו מעורבים בעניין הזה למעלה מ-200 אנשים, שבלעדיהם זה לא היה קורה. אני גם לא ידעתי שהיה אדם בשם ג'ון הנט
שמונה על ידי הוועדה לענייני טיפוסים שם הבריטים, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הייתה תחרות בינלאומית. איזה אומה ראשונה תטפס לאברסט? ב-1952 ניסו לעשות את זה השוויצרים, הגיעו מאוד קרוב אבל לא הצליחו, וב-1953 פינו את ההר לבריטים, הנפאלים אפשרו כל שנה למדינה אחת לנסות ולטפס. ואם הבריטים לא היו מצליחים, אז ב-1954 היו מנסים לעשות את זה הצרפתים. וממש בדקה ה-90 החליטו להחליף את ראש הצוות והזיזו מתפקידו מישהו שנחשב לגדול המטפסים הבריטים באותה תקופה, כי הגיעו למסקנה שאין לו את המנהיגות לעשות את זה, ושמו את ג'ון הנט, אלוף משנה קולונל בצבא הבריטי, שחשבו שלא יש את היכולות לעשות את זה. ומה שג'ון הנט עשה, הוא גם שינה את הצוות, הוא בחר אנשים אחרים לצוות. והסיפור של הטיפוס זה בכלל הוא, לא השניים שהגיעו למעלה. קבלת ההחלטות שלו, האופן שבו הוא הכין את כל הסיפור הזה, היא אפשרה בסופו של דבר לבריטים, אגב אף אחד מהשניים שטיפסו לא היה בריטי, הילרי הוא בכלל ניו זילנדי וטנזינג הוא שרפה נפאלי או טיבטי יותר נכון, ויומיים לפני זה ניסה זוג בריטי לטפס מתוך המשלחת והיה להם פלן A ופלן B ופלן C והם הצליחו לעשות את זה. ואגב יש הרבה מאוד סימנים שמלמדים ש30 שנה לפני זה ב-1924 הצליחו להגיע לפסגה שני מטפסים בריטים, יש את כל הסימנים לזה, הם רק לא חזרו משם. לפני בערך 10 שנים מצאו את הקביעה של אחד מהם. הסיפור של הצטיינות זה בכלל האנשים שאתה בוחר שיהיו סביבך. לשמחתי גם אני סיימתי מספר תארים בהצטיינות, רוב ההצטיינות שלי בכלל לא קשורה אליי, זה אנשים שהיו סביבי. כל פעם שהיינו לומדים למבחנים למשל, האנשים שלמדו איתי נתנו לי כמה נקודות למבחן, כי באקדמיה מודדים את זה בנקודות, ובלעדיהם היו הרבה דברים שלא ידעתי. פה יושבים אחים, נשים, בעלים, הורים, שאין לי ספק שלולא החינוך להצטיינות, לולא התמיכה והפינוי ולימודי מנהל עסקים, לימודים קשים מאוד, הרבה יותר קשים הרבה פעמים ממה שנדמה, אני חושב שהמצטיינים לא היו יושבים פה. ואני חושב שהלקח שצריך לקחת גם לשם, אתם באים משם ותחזרו לשם, זה לא רק מה אתה או את המצטיין עושה, אלא גם מי האנשים שנמצאים סביבך. אני חושב שהמשפט שאנשים שרואים רחוק עומדים על כתפיהם של אנשים אחרים הוא נכון גם לנושא של ההצטיינות. מה שאני רוצה לאחל לכם, שלאורך כל החיים והקריירה, ואני מאמין שגם ההצטיינות תוביל אתכם גם לתפקידים בכירים, לא רק שתדעו לקבל את ההחלטות הנכונות, כי את זה כבר כנראה יש, אני חושב שהסיפור נמצא ביכולת לבחור את האנשים שיהיו איתך בדרך להשגת המטרות. אז אני מאחל לכם הצלחה, ואם תצליחו לעשות את זה, יהיה מאוד קל להגיע לכל פסגה שתבחרו. שיהיה בהצלחה, תודה. תודה רבה לדוקטור בועז שליט. ועכשיו נעבור לחלוקת התעודות והמלגות. גברת בוטו לרה. גברת הראלי לינס. גברת חייק ליגל. ולמצטיינת הנוספת בריפוי בעיסוק אני רוצה להזמין חבר יקר, הרב משה רייס, שיצטרף אלינו. גברת גובי רייס שירה. Thank you.
תודה רבה לכם, צוות יקר. נעבור למצטיינים בפקולטה למשפטים. הולנדר אביאב. גברת סטמפלר רוני. אליסף ליאת. המשפחה של אליסף ליאת. אמא שלה. ברמלי אופיר. גברת כהן סגי. מצטיינת גם במשולב וגם במשפטים. אביגד הראל. גברת מוסרי לילך. אורון אוסנת. טולדנו דן. סל אילי אורה. מר אילוז נתנאל. גברת אטלה סופירה. גברת שלומי מורן. עברנו למנהל עסקים. מלכה אלקנה. אדני רועי. מזרחי נעמה. שלמה צחי. כהן רון. בן חיים מתן. מועלם עזרא. רפאל אורי. בן ארוש אודליה.
מגן מורן. אבו חמיד שדה. נוסבאום ירדן. גולדנברג סיוון. דור ליאור. קגה נעינב מאיה. קרן דן. ואחרונה חביבה שרעבי יעל.